בטמן! שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז, והיום אני מביא לכם את הבטמן הקלאסי, בטמן 1966, אשר מבוסס על אדם ווסט. טוב, לפני שאני אדבר טיפה על ההיסטוריה, אני רוצה להראות לכם קודם כל את האריזה הזאת, האריזה ממש ממש חמודה לדמויות של שנות ה-60, הכל כזה צבעוני, וגם הדברים שכתובים פה, קלאסיק, TV series, holy forecast, Batman, כאילו איך שרובין היה מדבר מצחיק, רואים פה את הסמל הישן הזה של בטמן, מאחורה רואים הכל באילוסטרציה כזאת, בטמן שוב עם כל מיני דמויות אחרות שיש לנו פה, יש לנו את הג'וקר, את הרידלר וכו וכו וכו, בכמה מילים, וכתוב פה כפה ועוד כל מיני דברים על בטמן, ממש ממש מגניב. וואו, אני אומר, בואו נפתח את הריזה ונמשיך בסיכום. להלן, הבטמן מחוץ לריזה, ויש לו רגליים של בלרינה, נכון? אם אתם רוצים לדעת על בטמן, ואני בטוח שאתם יודעים לבד, אבל אם אתם רוצים, אתם תמיד יכולים לחזור לסיקור הקודם שעשיתי לבטמן, שזה היה ממש ממש לא מזמן. וספציפית לגבי הבטמן בגרסה הזאת, זאת סדרת בטמן ששודרה מ-1966 עד 1968 ברשת ABC, והפכה לסוג של קלט. מי שגילם את בטמן אז זה אדם ווסט, והסדרה הייתה קומית מאוד עם כל מיני ביטויים מהקומיקסים, בזמן שהוא ורובין היו הולכים מכות עם נבלים כפאו וכל הדברים האלה. בואו נסתכל מקרוב. אז אני חייב לציין קודם כל שאני מאוד רציתי את הדמות הזאת, והיה לי מרדף מטורף אחרי רובין, ולא הצלחתי לתפוס אותו, לא קניתי אותו בזמן, והיום אי אפשר לקנות את רובין מהסדרה הזאת בפחות מ-250-300 שקל. מה שכן, מצאתי סוג של קומבינה, אני הזמנתי בטמוביל שמתאים לו ולרובין, והוא מגיע כבר עם הדמות של רובין ושל בטמן, אותו פיסול בדיוק עם טיפה צביעה שונה, ואני מצפה לקבל את העסק הזה בעוד כמה חודשים, אבל זה יהיה ממש מקדיב, באמת מכונית מאוד מאוד גדולה. טוב, מבחינת דמיון פנים, ואני חייב לציין שהוא דומה מאוד לאדם ווסט, ובשש אינץ' בדמויות כאלה פשוטות של מטל, זה חבל על הזמן. כמובן שאז התחפושת של בטמן הייתה קצת מצחיקה, מעין טרנינג כזה, ו... תראו, בקושי יש לו אוזניים, והגבות המצוירות האלה, והקטע הלא ברור זה על האף הלבן, היה מוזר, אבל זה מה שהיה, ומבחינת הדמיון, הדמות הזאת היא פשוט עושה את מה שצריך, וצביעה מאוד טובה גם של העיניים, ושל שאר הדברים שיש לו לפנים מאוד מאוד יפה. עכשיו נתרחק קצת, תראו, יש פה טיפונת כאילו קמטים של בגד, אבל אין מרקם של בגד אמיתי, אבל שוב, אנחנו מדברים פה על דמות יחסית פשוטה. אוקיי, מה שמגניב שכבר אז היה לו על הכפפות את הקוצים האלה, או איך שלא נקרא לזה. אנחנו רואים פה סמל ההוא אז של בטמן, מצחיק קצת, והחגורה הזאת שהיא בצהוב עם אבזם זהב, ויש פה גם טיפה כזה סמל של בטמן משתקף. מאחורה באמת אין שום דבר מעניין, הוא לובש כמובן מחתונים על טייט, כמו כל גיבורי על הביטיים של פעם. וגם הרגליים די פשוטות, יש הרגליים מאוד מאוד דקות שזה מצחיק, והם הגפיים דווקא נראות מתאימות לגיבורי על של אותה תקופה. ובנוסף לזה יש לו גלימת בד יפה, שיושבת בסדר, כן, כזאתי, בסדר, לא מעבר לזה. אוקיי, מבחינת יכולות תנועה, הראש שלו יכול לזוז לצדדים, לעלות למעלה, לרדת למטה, ממש בקטנה, יש טיפונת פיבוט, הכתף יוצאת החוצה, עושה 360, עושה סיבוב בזרוע, כיפול אחד במרפק, והפלק כף יד יכול להסתובב, לעלות למעלה ולרדת למטה. מבחינת ציר חזה יש לו, הוא יכול להתכופף קצת קדימה, ממש קצת אחורה, אין סיבוב אגן, הרגליים הולכות קדימה בצורה יפה, אחורה בצורה יפה. עכשיו הציר הוא לא יפה אבל הוא מאוד פרקטי, הוא יכול ללכת גם לצדדים בצורה כזאת, מה שכן משאיר פה מן חור כזה, לא נורא מבחינתי. אין סיבוב בירך, אבל יש סיבוב בברך שמשיג לנו בערך את אותה התוצאה, כיפול אחד בברך והמגף יכול לעלות למעלה, קרסול יותר נכון ולרדת למטה, ואין כל כך פיבות לצדדים, למטה אומנם יש חורים של יתדות. מבחינת אביזרים, אין ויש, מה הכוונה? אנחנו מקבלים מה שנקרא קולקטור קארד, אוקיי? זה ממש מן כרטיס מאוד מאוד עבה, מקרטון, שמקדימה אנחנו רואים בעצם את המכונית, ויהיה לי אותה, ומאחור אנחנו רואים בעצם את רובין ובטמן, וכמובן אנחנו רואים שזה מבוסס על אדם ווסט, ואנחנו מקבלים מין חתיכת סטנד כזאת שכתוב פה פאו, אוקיי? ואת הקארד הזה אפשר להכניס לפה, בצורה כזאת, את הכרטיס. אוקיי, ויש לנו פה, אם אתם רואים יתד, אז אני תמיד יכול לקחת בעצם את בטמן, לשים את איפה שזה אמור להיות החור הזה, ולשים אותו ככה בויטרינה, או איפה שאני רוצה,
כאשר בעצם הגלימה תסתיר את כל הכרטיס כמובן, אבל סוג של סטנד, אוקיי? למרות שבאמת לפי איך שראיתי, הוא לא ממש צריך את זה. עם קירת השוואת גדלים, גובו של הבטמן לדעתי הוא די נמוך. אה לא, הוא עובר את ה-6 אינץ', יפה. והנה הוא ליד הדארק נייט של מטל, כן, הדמות היותר פשוטה, לא המייפקס החדשה שלי. אנחנו רואים שם פחות או יותר אותו גודל. וכמובן השוואה לאיירון מן, מרק 43, מדידה שלי, אנחנו יכולים לראות שפחות או יותר הכל פה בעצם מתאים לקנה מידה של 6 אינץ'. לסיכום חברים, אני מאוד אוהב את הדמות הזאת, הדמות הזאת היא ממש מייצגת לי פיסת היסטוריה, שאומנם לא הייתי שם, אבל כולנו, לפחות אני חושב שהחבר'ה בגיל שלי פה ושם, נתקעו בכל מיני פרקים של הבטמן הזה עם הפאו, כפאו, כל הדברים המקדיבים האלה שעלו, זאת אותה סדרה די מצחיקה, די קומית, וכל הביטויים שיש שם זה פשוט למות מצחוק, אני חושב שהם עשו עבודה טובה, הם הוציאו בעצם, מטל הוציאו את כל הסדרה הקלאסית הזאת, ויהיה לי עוד כמה דמויות משם, את הרידלר, יש את הפינגווין, בקיצור אתם תראו בעצם בשבועות הקרובים כל מיני סיקורים מעולם הבטמן וביניהם גם כל מיני דברים מהתקופה הזאת. אני חושב שהדמיון מצוין, אני חושב שהדמות הזאת היא מאוד יציבה, בנויה היטב, מתאימה למשחק, מתאימה מאוד לאספנים. אז כמו שאמרתי, ממליץ על הדמות הזאת לכולם. המחיר שלו לא יקר, היה באזור 20 דולר בביג בית טויסטו. זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה, אם כן אני אשמח אם תשימו לי לייק, אחרת יהיה כפאו, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, בבקשה תירשמו וכך תמיד תהיו מעודכנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. יש גם דף פייסבוק ששווה צביעה, יש גם את הערוץ של הבת שלי סיגל, כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא, ביי! הולי פורקאסט, הסיקור הזה כבר נגמר, או, צריך לרוץ, יש ימים שבהם פשוט אי אפשר להיפטר מפצצה.